כל חייו הוא הקדיש לכלל ישראל. ישב בעיר נתיבות, אך מצודתו פרוסה על כל העולם כולו. הלו מורנו הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק וקדוש לברכה. אחרי כל כך הרבה שנים של נתינה, של אהבת ישראל לכל יהודי ושל מורשת מפוארת ותורה יקרה, כעת כולנו מחזירים טובה ואהבה ומקימים את בית הרב יורם, שממנו תצא תורתו לכל העולם כולו. מגשימים את חזונו על ידי בנו וממשיך דרכו, הרב ישראל שליטה, והקמת המרכז הייחודי, בו יוקם בית מדרש עם 1,000 מקומות, מפואר ומכובד, כולל דיינות, שממנו יצאו מורי הוראה ורבני קהילות לכל העולם. מקווה טהרה מהודר ומרכז הפצה אדיר לקירוב וחיזוק לבבות אחינו בית ישראל. אל תפספסו את ההזדמנות הנדירה ותזכו להבטחת הצדיק, מי שקשור בכאן קשור בשם. שישבתי עם אבא עצרת ראשי בימיו האחרונים בתל השומר, זה הבטיח לי שמי שיעמוד איתי שותף איתן, יציב וחזק, לגדל כבוד השם, להפיץ את המעיינות, להפיץ תורה בשמחה, לעשות שליחות שאנחנו עושים בעזרת השם בבית מדרשנו אמיר לארץ, הוא יעמוד איתו נצח נצחים. רוכשים עכשיו מטר בבית